לזרוע גידולי מים בשביעית. שימו לב, אני מדבר על גידולי מים, לא גידולים רגילים. אז בילקוט יוסף כותב ככה: מותר לשתול ולנטוע בשביעית פירות או ירקות בתוך בריכת מים, כשאין שם שום תערובת של אפר כלל. זה נקרא היום שיטת ההידרופוניקס, שנותנים זרעים על רשתות, שמתחת לרשתות יש מים, שהמים האלה הם מעולים בחומרי מזון שדרושים לצומח. אבל אפר אין שם, שלא אסרה תורה אלא זריעה כדרכה באפר. איך זורים היום? באדמה שיש עליה תורת קרקע. אבל זריעה במים בלבד אין עליה תורת שדה ולא תורת ארץ. והוא כותב יותר מזה בילקוט יוסף: יש להקל אפילו שעושים את זה תחת כיפת השמיים, מותר עדיין, זה גידולי מים. וכל שכן אם עושים את זה בחממות סגורות, כמו שעושים את זה היום, שבוודאי מותר. על מה יסתמך? אז הוא מביא בילקוט יוסף שמה שלוש מקורות. דבר ראשון זה התוספתא במסכת כלאיים, שם כתוב: הזורע דבר המצמיח על גבי אמת המים פטור. זה המקום הראשון ששם מבואר שאין בזריעה במים לבד, אם זורים רק במים בלי אפר, אין דין של זריעה. ועוד מביא עוד תוספתא ממסכת מעשרות, שהמטליה, מה זה מטליה? זה מים שמעורבים בהם אפר וזרעים על גביהם, גם מים גם אפר. לא נהגו בו חכמים יותר, לא לעניין מעשרות ולא לעניין שביעית. ומשמע מפה שדווקא שיש שם אפר שמעורב במים, אז הדבר אסור. אבל מים לבדם אין לנו בהם דין זורע, והדבר הזה יהיה מותר. ומקור שלישי הביא בחזון עובדיה על השביעית, הוא כתב על פי הגמרא במסכת גיטין, שם כתוב: אפר חול הבא בספינה לארץ ישראל חייב במעשר ובשביעית. אפר חול הבא בספינה לארץ ישראל, בא מחול, הוא חייב במעשר ובשביעית. מה הכוונה? אז רש"י שם מסביר שזרע באפר שבספינה וצמחו הוא חייב. למה? כי הנהרות בארץ ישראל דינם כארץ ישראל. אתה עשית זריעה בארץ ישראל, זה דינם כארץ ישראל. אמר רבי יהודה: אבל מתי הדין הזו נכון? בזמן שהספינה גוששת. מה זאת אומרת גוששת? שהמים הם לא כל כך עמוקים, ואז יוצא שהספינה היא נוגעת בקרקע, ואז יוצא שבעצם אתה נקרא שאתה זורע. אבל אם אין הספינה גוששת, אם הספינה היא לא נוגעת בקרקע, הספינה היא נמצאת במים עמוקים, פטור. זה נקרא מים, הוא לא נוגע באדמה בכלל. וככה פסק הרמב״ם. הרמב״ם פסק כמו רבי יהודה. ואם כן, לסיכום, בגידולי מים יש לומר שהמים מפסיקים, ולכן גידולי מים מותרים. אבל צריך להגיד שבילקוט יוסף הוא הביא בהרחבה גם את הדעה של האוסרים. מהאוסרים? גם האור לציון אוסר, וגם השבט לוי אוסר, אבל הוא דחה את הדברים שלהם ופסק הלכה למעשה שמותר לזרוע גידולי מים בשביעית. אם זה רק מים בלבד, אין לנו שום בעיה בשנת השמיטה.